מחר זה קורה. נשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, יגיע לאזור וינסה לעשות את הבלתי אפשרי ולסגור דיל בינינו לבין הפלסטינים, כפי שהוא הבטיח במסיבת העיתונאים עם ראש הממשלה. But I would like to see a deal be made. I think a deal will be made. And I think we're going to make a deal. It might be a bigger and better deal than people in this room even understand. איך הוא אוהב את המילה הזאת, דיל, אה? הכל אצלו זה דיל. ההסכם עם איראן, דיל. גרוע בעיניו, אבל דיל. התוכנית הבריאות של אובמה, אובמה קר, דיל. גם גרוע על דעתו. הסכם השלום במזרח התיכון, דיל. שאף אחד לא הצליח לסגור עד היום, אבל הוא יצליח. כי טראמפ, לפחות בעיני עצמו, הוא מאסטר לדילים. מי שכתב את רב המחר, אומנות הדיל, סגר אלפי דילים בחיים שלו, וכמובן, עשה את הדיל האולטימטיבי עם העם האמריקני. אתם תבחרו בי, ואני... לא יודע, אני אעשה משהו עוד לא ברור מה. אבל מה זה דיל טוב? מתי אנחנו הישראלים אומרים, בונה, אחלה דיל, ממש, דיל מדהים. נגיד כשהם מציעים לך דירה ששווה מיליון דולר בחצי מיליון. אז זה אחלה דיל, נכון? או כשהם מציעים לך מרצדס חדשה ב-10,000 דולר. גם אחלה דיל. לקנות דירה ששווה מיליון במיליון, לא דיל מדהים, כאילו זה בסדר, אבל אתה לא רץ, ספר לחבר'ה. בשביל ישראלים, דיל פצצה זה יקנות משהו הרבה מתחת למחיר האמיתי שלו. זה דיל טוב. לנו, למי שקונה. ומה עם הצד השני? זה שמחר דירה ששווה מיליון וחצי מיליון, הוא גם עשה אחלה דיל? ממש לא. כנראה היה לחוץ בכסף, והיה חייב לסגור, אז הוא קיבל הרבה פחות ממה שמגיע לו. וכנ"ל זה שמכר לך את האוטו או כל עסקה אחרת שבה מישהו מוכר משהו הרבה מתחת למחיר האמיתי שלו. כולם עושים דילים גרועים שעם הזמן רק ייצרו אצלם מרמור ותחושה של קיפוח. קיצור, הבעיה עם איך שישראלים תופסים את המילה דיל זה שהיא מגלמת צד מנצח, מישהו שעושה סיבוב על הצד השני. אבל בעולם העסקים למילה דיל יש משמעות של עסקה. פשוט לסגור דיל זה אומר להגיע להסכמה, פשרה, אף אחד לא מקבל בדיוק את מה שהוא רצה, זה לא מקבל מחיר נמוך בטירוף, זה לא דופק מחיר גבוה, נפגשים באמצע, מתפשרים, פשרה, זאת המילה. וטראמפ אמר את זה לביבי, אתם זוכרים? As with any successful negotiation, both sides will have to make compromises. You know that, right? Both sides. נתניהו צוחק כי בעיניו הפלסטינאים עוד רחוקים מלהתפשר. אז כל הדיבור הזה על הסכם לא רלוונטי. ויכול להיות שהוא צודק. אבל האמת היא שגם אנחנו רחוקים מאוד משם. כשישראלים מדברים על שלום, הם עדיין מפנטזים על הדיל האולטימטיבי. כל השטחים יישארו, וכל ירושלים, ובלי זכות השיבה, ובלי צבא. זה הדיל שכל ממשלה ישראלי מנסה לסגור ומשום מה לא מצליח. כי הסכם זה אומר פשרה על ירושלים ועל השטחים. ועל הצבא, ועל זכות השיבה, ובכל תחום לא נקבל בדיוק את מה שאנחנו רוצים. וגם הם לא. ככה זה ייגמר. זה לא תלוי באף נשיא אמריקני. אובמה, טראמפ, מישל אובמה שתכף תבוא. לא משנה מי יהיה שם, הם לא רלוונטיים. צריך רק שני מנהיגים שיהיו מסוגלים להסביר לעם שלהם שהחלום שלהם על הדיל האולטימטיבי לא מציאותי. והגיע הזמן להתעורר. האם זה נתניהו ואבו מאזן? אני בספק.